אנחנו קוראים בפרשת השבוע על טעות של מרים. ובאמת זה דבר פלא. איך יכול להיות דבר כזה שצדקת כל כך גדולה כמו מרים, תבוא למקום כזה לדבר שרה באחיה. לפעמים אנחנו במצב פלא. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא עושה לנו קרבה גדולה. והקרבה הגדולה עלולה לפעמים לבלבל אותנו ולתת לנו תחושה שאפשר להקל ראש. אח שלה, הכי קרוב אליה. ומרוב שהיא קרבה אותו והצילה אותו, אז יש לזה מין תחושה שמותר. וזה טעות. כי הקרבה הגדולה אסורה שתפגע חלילה בכבוד. בכבוד, בערכה. ואנחנו אומרים לעצמנו, אם מרים כל כך קדוש, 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 קדושה גדולה, כל כך מעלה גדולה יש לה, היא טעתה בדבר הזה, ולא אמרה את המילים הנכונות, גם אנחנו צריכים לדעת, שעם כל הקרבה שיש לנו, גם לקדוש ברוך הוא וגם אחד לשני, צריכים לדעת, גילו ברעדה. גם אם בית המקדש, הקדוש ברוך הוא מזמין אותך אליו, יש מצווה מיוחדת של יראת מקדש. תמיד צריך לזכור את זה. הקרבה, גם האדם לאשתו, אסור שתפגע בכבוד. הלוואי ללמוד את הלימוד החשוב הזה, אמן ואמן.